חדשות ספורט, יום שישי, 11 בדצמבר, אתמול בכדורסל ביורוליג ביד אליהו, ניצחה מכבי תל אביב את במברג הגרמנית, 85-65. הרבה לקלוע למכבי, לנצברג, 19 נקודות, מכבי תל אביב קלעה במשחק זה 16 שלשות, ב-64%. ואלה מהתנאים במצטבר כדי שמכבי תל אביב תעלה לשלב הבא ביורוליג. התנאי הראשון, שהערב צ'סקה מוסקבה תנצח במוסקבה את דרושפקה הטורקית, שידור המשחק בשבע בערב בחמש ליב. ותנאי נוסף ובמצטבר, שמכבי תל אביב תנצח ביום חמישי בטורקיה את דרושפקה מעל ל-11 הפרש. אתמול בבית בו מכבי תל אביב מתמודדת היא הפסידה ססרי 65-77 למלגה. תזכורת, מחר תתקיים הגרלת היורו, אליפות אירופה למדינות בכדורגל. תזכורת נוספת, ביום שני תתקיים הגרלת שמינית גמר ליגת האלופות. כאן חדשות ספורט, להתראות.